אהלן, בוקר טוב. טוב, מה אני עושה פה? אני ליד הבית ספר של הילדים שלי, וסיימתי משמרת בוקר. מי שמכיר את התפקיד של הורים בנשק וסע, לפתוח את הדלתות של המכוניות, לברך את האנשים, ולעזור להם לצאת ולהתארגן. אפשר להוריד את זה פה. עכשיו, למה אני עושה את הסרטון הזה, ומה זה קשור אליכם? אתם כבר אחרי בית ספר יסודי. סיבה נורא פשוטה. למה אני עושה את זה? אגב, לא כל ההורים משתתפים בזה, כל אחד וסיבותיו. ולמה אני מתנדב, קם בבוקר במיוחד, בא ומקדיש את הזמן והאנרגיה? למה? למה זה השם של הסרטון הזה בעצם? למה אתם רוצים להגיע ליחידה מובחרת? ישאלו אתכם את זה. ישאלו אתכם, ואם יש לכם תשובה טובה, מעולה. ואם אין לכם תשובה טובה, אני רוצה שתתחילו לברר עם עצמכם, זה מאוד יעזור לכם. כשאני הייתי מגבש ב-669, שאלתי את אלה שהגיעו, למה אתם רוצים להגיע ליחידה? מה אנחנו רוצים לשמוע בתשובות האלה? אנחנו רוצים לשמוע למה באמת אתם רוצים להגיע. מי שבא ואומר לי, אני רוצה לעשות סדרות שלג, ולקפוץ ממסוקים למים, ולעשות כל מיני דברים מגניבים, זה לא סיבה אמיתית. זה לא מי שאומר לי, אני רוצה קורס סילה, אני רוצה לעשות כל הקורסים המיוחדים, שזה הגעת. זה אתה יכול לעשות באזרחות. אבל כשהראו אותך בשתיים בלילה, אחרי שהלכת לישון באחת, ואתה גמור מהעייפות, ואתה צריך ללכת, לעשות חילוץ בים של 8 מטר גלים, שרק להיכנס לים זה סכנת נפשות לך, ואתה צריך עוד להציל מישהו, הקורסים וכל הדברים האלה לא מחזיקים. כשאתה צריך לעשות שבתות, כשאתה צריך להקריב ולתת המון, זה לא מספיק. ישאלו אתכם למה, ואני רוצה שכל אחד מכם יעסוק בלמה, בבפנים. למה אתם רוצים להגיע בכלל ליחידות קרביות? חבר'ה, זה מסוכן. עכשיו, מה שמבדיל בין מי שרוצה להגיע ליחידות קרביות לבין מי שהולך לתרום בצבא בדרך אחרת, נורא פשוט. וזה הדבר. הדבר הוא הנושא של סיכון חיים. מי שמכם הולך ליחידה קרבית או יחידה מובחרת, בעצם בא ואומר, אני למען ערך הנתינה מוכן לסכן את חיי. למען התרומה והנתינה. אז אם הלמה שלכם מגיע מזה שאכפת לכם, שאתם רוצים, אותי שאל הפסיכולוג שלי, למה לפני הגיוס, הפסיכולוג ב-69, שאלתי למה אתה רוצה להגיע ל-69, אז אמרתי לו, כי אני רוצה לעשות את המקסימום, אני מעדיף להציל מאשר להרוג. זה מה שאמרתי לו. אגב, מה אתם חושבים שהוא התרשם? לא. הוא אמר לי, אוקיי, אני אשלח אותך להיות חובש בגולני. ואז נתקעתי, לא ידעתי מה להגיד. כי חובש בגולני זה גם מכובד ביותר. אבל תזכרו שאם שואלים אתכם ומתקילים אתכם בשאלות כאלה, ואתם עונים תשובות ריקות, תשובות שטחיות, בגלל שזה מגניב, בגלל ששמעת סיפורים, בגלל שעושים קורסים מעניינים, זה לא עמוק. אבל אם אתם באים מתוך ההבנה שאתם רוצים לתרום ולתת ושואפים לעשות את המקסימום, לכן אתם שואפים, רוצים להגיע לסיירות, שזה לגיטימי לגמרי, זאת כבר תשובה אמיתית. אבל אני רוצה שאתם, כל אחד מכם יבין, שגם אם אתם לא תתקבלו לסיירת, זה צריך לבוא בפנים, ואז אם יגידו לכם, אתם לא בסיירת, אתם הולכים לגדודים, אז בגדודים אתם עושים את הכי טוב שאתם יכולים. אתם מוציאים עצמכם את המרב. סליחה, כי אתם מונעים מערך הנתינה והתרומה. מי שמונע מערך השופוני ולעשות דאווינים וקורסים כאלו אחרים, חבר'ה, בואו אני אגיד לכם דוגרי, ב-69 עושים את כל הקורסים בצבא, היחידה הכי מעניינת מהבחינה הזאת. השירות הוא לא מעניין כל כך, הוא קשה. כי כשאתה עושה סדרת צוקים וקם לפני השמש וכל היום על הצוקים ועושה עבודה קשה, זה לא ממש כיף. בתמונות נראה מדהים. ואותו דבר כל הקורסים האחרים. הצבא אלוף בכך בלקחת כל קורס ולעשות אותו די משעמם ודי קשה, או אפילו קשה מאוד. ולכן מה שמחזיק אותך שם זה לא הקורסים. קורסים כאלה אפשר לעשות באזרחות. כל מי שרוצה ללמוד סנפלינג או צלילה או את כל הדברים האחרים, אין בעיה לעשות. מה שמבדיל זה שבצבא הכל מרוכז ותמציתי למען המטרה. והמטרה היא, במקרה שלי ב-669, זה להציל אנשים. קודם כל טייסים, אנשי צבא, ובכלל כל אזרח, כל מי שזקוק למצוקה, נמצא במצוקה. ולכן, אם אתה הולך לישון באחת בלילה אחרי אימון מפרך, ובשתיים מהירים אותך, מה שנותן לך את הכוחות
זה לא השופוני והקורסים, אלא ההבנה שאתה נמצא פה בכדי לתת ולתרום. ואני רוצה שכל אחד מיפנים את זה, כי אם אתם תבואו מתוך הערך הזה, שאני בא לתת ולתרום, אז גם אם לא תגשימו את החלום שלכם להגיע לשייטת 6-9 או סיירת מטכ"ל או שלדג או קורס טייס או חובלים, אז זה לא נורא, לא קרה כלום, ההפך, נפתחו אופציות חדשות, ובין השאר אופציות יותר טובות, להיות סיכויים יותר טובים, לפקד למשל, ואז היכולת שלכם לתת ולתרום הרבה יותר גדולה. לכן אני רוצה שתתמקדו בזה. למה? למה אתם רוצים להגיע? ותחדדו שיהיה לכם עמוק. בכל שזה יהיה למה משמעותי יותר, חזק יותר, ככה תוכלו להתמודד עם האתגרים גם ביחידות מובחרות וגם אם לא תגיעו אליהם. מוזמנים לשתף חברים, שיהיה לכם המון בהצלחה. ביי ביי.